רבה. וכמובן גם לאחותי אוהבת שגם כשתהיה בת 80 תמיד תהיה בשבילי פשוט האחות הקטנה והנקפה בגזמה. את מגלמת את התפקיד הזה למופת. לסבתא וסבתא שלי שתי הפכים עם איזון מושלם. סבתוש החל עם השבצנה וסבתוש חיה עם הג'יפס הטוב בארץ. תודה לכם ולכל הדודים והדודות, בני הדודים ובנות הדודות, שאם עוד לא הפכתי אתכם למאובנים תוכלו לשמוע אותי אומרת גם לכם תודה מכל הלב. תודה לכולכם על הכל, היה תענוג לבלות איתכם 12 שנים. ויש לי הרגשה שנמשיך לבלות בנעימים ביחד עוד ועוד. כי אני רק 12, אתם תקועים איתי לעוד המון. כן, זה שזה שיש לא יום הולדת.